שלום לכולם, קוראים לי אורי רוזנפלד ואני בן 39. אבא לשני ילדים מקסימים, ליה ודניאל. נשוי לרינה בעיר מהצוות שמלות קלה. אני מודה לכם שנכנסתם לעמוד שלי ומבקש שתצפו בסרטון עד הסוף. מה שאני הולך לספר לכם שינה לי את החיים. לי ולאשתי יש עסק מצליח לשמלות קלה, ובמשך שנים אני משווק אותו. הגענו למצב שאשתי לא רואה את הילדים ושאני פשוט מגדל אותם בעצמי. לפני מספר חודשים החלטנו שאנחנו רוצים לעשות שינוי בחיים. אבל כדי שאשתי תוכל לראות יותר את הילדים, הבנו שאני צריך לייצר הכנסה נוספת כדי להוריד לה את כמות העבודה בעסק. התחלתי לדבר עם חברים ולשלוח קורות חיים, אבל בגלל שאני מוגבל בשעות, וזאת למרות הניסיון הרחב, לא מצאתי עבודה שתוכל להכניס מספיק כסף הביתה כדי להוריד לאשתי את כמות העבודה. הבנתי שאין מנוס, ואם אין אני לי מי לי. החלטתי שאני פותח עסק אינטרנטי. אני מבין באינטרנט, בגלל שכך אני משווק במשך שנים את העסק של אשתי. חיפשתי סרטונים והתחלתי להתקשר לכל מכללה שמצאתי ברשת, בלי באמת להבין מה אני מחפש. בשלב הזה כבר ידעתי שאנשים עושים כסף, באי-ביי, אמזון, חנויות וירטואליות ואפילו בתוכניות שותפים. אבל הבנתי שאסור להתפרס, ושאין לי הרבה זמן לבזבז ושעליי להתמקד בדבר אחד. מהמחקר שעשיתי הבנתי שאין דרך אחת, ושעליי להבין ולהכיר לעומק כל פלטפורמה, ורק לאחר מכן אוכל לבחור במה להתמקד. עד שיום אחד הגעתי לסרטון שרץ ברשת של שני יזמים מצליחים בתחום השיווק באינטרנט, צחי רוזנטל ורועי שרגו. הסיפור האישי של רועי נגע בי, והבנתי באותה שנייה שזה הבן אדם שממנו אני רוצה ללמוד. רועי וצחי סיפרו על מערכת שהם פיתחו שמלמדת איך לייצר הכנסות בעזרת האינטרנט. השארתי פרטים, ומאז הכל היסטוריה. רוצים לראות ולדעת כמה כסף אני עשיתי בחודש וחצי? משעה עבודה ביום. רוצים להבין איך המערכת עובדת? רוצים להבין כמה זה עולה ומדוע אין מתנות חינם? תשאירו מייל ברור כדי שאוכל לשלוח לכם סרטון המשך שיסביר לכם בדיוק איך עובד עסק אינטרנטי.